תומר דבורה, הספר הנפלא, הספר שמסוגל לכל מידה טובה. זה הספר שמדבר על הכתר של הקדוש ברוך הוא. הכתר שלו, שאנו בניו, נלך באותו כיוון שנגע אליו. מי אל כמוך, נושא עוון, עובר על פשע, שרית נחלתו, לא יחזיק לעד אפו, כי חפץ חסד הוא, ישוב ירחמנו. המידה השביעית שלו, כך הנביא מגדיר, ישוב ירחמנו. על מה המידה הזאת מתייחסת? ישוב ירחמנו. כותב הרב, אין הקדוש ברוך הוא מתנהג כמידת בשר ודם. בשר ודם, אנחנו כאן בעולם הזה. אדם פגע בי. אדם פגע בי. אני מרגיש בפנים את הפגיעה. אני מרגיש את העלבון. אני מרגיש את הצער שהוא עשה לי. אתם יודעים, העולם זה גלגל. העולם זה עגול. שמש, ירח, הכל עגול. כדור הארץ עגול. הפירות, הכסף, האדם, הראש, האוזניים, העיניים, הכל עגול. גם זה גלגל בעולם. היום אתה למעלה, מחר למטה. כסף נקרא זוזים. שון זז. פעם אצלו, פעם אצל השלישי, פעם אצלך. והאדם הזה פגע בך. היית רוצה ממנו טובה שיעשה לך, והוא לא. לך אין ולי יש. ויהיה הגלגל בעולם שהוא חוזר והוא צריך אותך. אתה, גם כשאתה מסכים לתת לו, נו, הוא פגע בך, אני מבטר לו. אבל נשאר תעמר בפה. איך אומרים פעם? אם יש שבר באצבע או ביד, הוא מתאחה. גבס, טיפול רפואי. אבל פגעו בך במילה, בדיבור, בלשון, זה לא מתאחה. אדם שומר בליבו. גם אם החלטת להתחבר אליו שוב פעם, יש לך זיכרונות מן העבר. פגע בי, הוא הזיק לי, אבל הקדוש ברוך הוא המידה שלו. אם בן אדם חטא, וחטא זה פגיעה בקדוש ברוך הוא. אני קם בבוקר חס ושלום, לא מניח תפילין. אדם אוכל בלי ברכה. איך זה? נקרא בלשון חז"ל. אתה גוזל את הקדוש ברוך הוא. שילמת כסף, אתה לא בעל הבית עליו. תגיד לו, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, בורא פרי העץ, בורא פרי האדמה. תברך, אכלת בלי ברכה. אתה גוזל את הקדוש ברוך הוא. וכמה אדם אכל, כמה אדם אכל, עשו מחקר פעם, כמה אדם אוכל במשך 60 שנה. כמה? מחקר. כמה? אדם במשך 60 שנה. אדם אוכל 60 טון. כל אחד, לא כל המשפחה, חוץ מאוכל של שבת בימים טובים. זה בצד. 60 טון. ואדם אכל בלי ברכה. לא שמר שבת. לא שמר שבת.
והוא הגיע הרגע שהוא חוזר בתשובה. כמו שעולם, אני עכשיו חוזר אליך כמו בן לאבא שלו. ובורא עולם רואה אותו. איך הוא מתייחס לאדם שמשך תקופה ארוכה במעשים שלו הוא פגע בו. ישוב ירחמנו. בורא עולם להפך. מקרב את בעלי התשובה. יותר מאשר הצדיקים. אמרו חכמנו. מקום שבעלי תשובה עומדים. אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד בפניהם. זה בעל תשובה. בורא עולם? להפך. מקרב אותו עוד. הוא נבאר למה לפי דברי הרב. הוא מסביר בגלל שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם שלנו לפי צורת האותיות. האות ה' באות ה' ברא את העולם. לומדים מפסוק? בהי בראם, בהי בראם. האות ה' זה רמז לעולם הזה. והגמרא אומרת, האות ה' היא בנויה עם פתח למטה ופתח בצד בחזרה. פתח למטה, האות ה' עומד באוויר, לומר לך שהעולם הזה קל מאוד לרדת למטה, קל מאוד לחטוף, קל, אין לו בסיס. הגמרא אומרת, עצר הרע, כמה הוא גדול, כמה הוא בוער, הוא נלחם. הרי הוא מלאך. יצר הרע זה מלאך, זה לא בשר ודם. תמיד הוא ערני, יש לו כוח להחתיר אותנו. מה רוצים מאיתנו כבני אדם שנצליח להתגבר עליו? מה הוא אומרת? אילולא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. תפנה אליו, תבקש עזרה מאיתו, יתברך. דוגמה קטנה, אתה בא לפניך אדם, גברתן, אלים, ענק, פתן אנס. איך אתה רוצה להצליח נגדו? איך? אין לך כוח. תוציא אקדח קטן מהיד, תלחץ על ההדק. הכדור יפגע בו. לא אתה פגעת בו, הכדור פגע בו. התורה היא כוח שמגן על האדם. והיות ובורא עולם ראה שהעולם הזה כל כך קשה לעמוד בו, אוי אוי אוי, כמו אות ה' שנופלים מיד למטה, נופלים. לכן הוא נותן כוח לאדם של לחזור בתשובה. אומרת הגמרא, בואו נמשיך הלאה. איך הוא יחזור בתשובה? לא יעלה מאותו מקום שנפל, כמו אות ה'. לא. הוא יצטרך להסתובב ולהיכנס דרך הפתח הצר העליון בחזרה למעלה. ולמה? ולמה? זה גם מאוד מעניין איך מתייחסים לזה. בעל תשובה שיודע שבמקום הזה הוא רגיש בשבילו. שמה חברים הלא טובים משכו אותו. פה הוא התקלקל. הוא צריך לשנות מסלול. לא להיות באותו מקום שהיה בחזרה. כמו תהי. תסתובב למעלה, תיכנס מהצד, צד שמאל, תפנה ימינה, לא באותו כביש שהיית שם. בעל תשובה משנה את מעשיו לגמרי. אבל מה? הוא הגיע לדרגה יותר גבוהה, כי הוא נמצא בגג של ההי, לא במקום הפנימי, אלא למעלה. מקום שבעלי תשובה עומדים. אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד. ולמה? צדיק לא היה בחושך אף פעם. לא היה, תמיד באור. אי אפשר להכיר את האור אלא מתוך החושך. הנביא אומר, כי נפלתי קמתי, כי אשב בחושך השם אור לי. רגע אחד. אם לא נפלתי, לא קמתי. הייתי חושב שאני הולך כרגיל, מסלול כרגיל.
כי נפלתי קמתי. כי אשב בחושך. לא היה ניכר האור אלא בתוך החושך. כשאדם היה במצב לכאורה חושך, עבירות. שב בתשובה. בורא עולם, הוא ממתין, הוא שמח, הוא מקרב את אלה שהוא בחושך. למה? שבגלל החושך שלהם ניכר האור של הקדוש ברוך הוא. תשובה אותיות, תשוב, היי, היי בחזרה. לכן בורא עולם הוא לא אומר, רגע, אני לא רוצה אותך בגלל שהיית כמה שנים בצד השני. היית נגדי, לא, להפך, להפך, אתה, השם יקרב אותך, יקרב אותך. יותר מאשר אחרים, יש לך כוח פנימי. תשובה מאהבה, תשובה מהירה. לכן ישוב ירחמנו. ישוב לא ירחמנו, אלא מתייחס אלינו בצורה יותר גבוהה מאשר המצב הקודם. הנה, אתה בעל תשובה. מה זה בעל תשובה? אתה בעל הבית על התשובה. מה זה בעל? הוא מתחתן עם אשתו, נכון? מה אומר לה? הרי את מקודשת לי בטבעת זו, כדת משה וישראל. מה זה הרי את? מאלף עטף, בלי הפסקה באמצע. מקודשת לי זה לעולם, לי זה לעולם. אתה נהיה בעל, היא האישה ואתה הבעל. אשתך לעולם, לא זמני, לא לכמה ימים. כתוב שאדם מקדש את האישה, אומר לה, תשמעי, את אשתי 5 שנים. לא מועיל. את אשתי חוץ משעה אחת בשנה. לא מועיל. מקודש את זה לעולם. זה בעל. אתה בעל של האישה. יום, בלילה. אתה עובד בשביל האישה. נוסע בשביל הבית. זה בעל. הוא בעלי. בעל תשובה. הוא נקרא בעל תשובה. הוא נהיה כמו בעל לאשתו שחושב רק עליה. אז הוא עושה שינוי. מקום שבעלי תשובה עומדים, יציבים כל הזמן, לא מתנדנדים. תקופות כאלה, תקופות אחרות, לא לפי מצבי רוח. מתנדנד. אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד בפניהם. הגמרא אומרת, גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. כיסא הכבוד. זה כבודו של הקדוש ברוך הוא שיש בעלי תשובה. שנאמר, פסוק, שובה ישראל עד השם אלוקיך. עד השם אלוקיך, כי חשלת בעווניך. נכשלת. קרו עמכם דברים ושובו אל השם. לא צריכים לך, לא כסף. זה לא משקנת, זה לא חובות של העבר. רק דברים, דיבורים. קחו עמכם דברים. תתוודא. תגיד בו העולם, אני חוזר אליך בחזרה. כל הוידוי שאנחנו מתוודים, אשמנו, בגדנו, גזלנו. הכל זה לפי א' ב', א' ב', ג' ד'. למה? אדם שהוא חוטא, הוא פוגם באותיות שבתורה. הוא פוגם. וכשאני בחזרה חוזר אליו יתברך, אני מחדש חידושים בתורה. כל מה שהיה מחוסה מתגלה, גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. כיסא הכבוד הרי זה המקום הכי נעלה בשמיים. את מי השם צריך שם לשים לפניו? אולי הצדיקים גמורים, חסידי העליון. זה יש להם מדור. בעל תשובה בורא עולם מקרב אותו יותר מהכל. ישוב ירחמנו עד כדי כך. רבותיי, ולמה? כי בעל תשובה מצטער, יש לו צער לקיים מצוות. זה לא כמו אבא שלו, אדמו"ר, עשה ברב בישראל, אז הוא שבת ושבת, אוכל הכל כשר. בעל תשובה הוא מצטער על כל שבת. על כל תפילה, על כל אוכל שאוכל אותו.
זה קשר, לא קשר. נהיה השבת, אני לבד, קשה לי. כשאתה מצטער בשביל הקדוש ברוך הוא, אתה מתקרב אליו, אתה משקיע בו. להבדיל, קצינים שנמצאים בקרב, בחזית, הם מגינים על העם. גם היושבים באפסנאות, הם גם חלק, זה נכון, אבל זה לא תקנה מידה. פה הם מצטערים, חוזר מקרב, או, מדי קרב. בעל תשובה הוא קרב, איש קרב. מה זה להתקרב? פשוט תקריב, קורבן, קרב. התקרבתי. מה זה התקרבתי? הייתי בקרב. צדיקים אומרים, יש להם קרב שונה. לכן בא העולם, הכיסא הכבוד שלו, מקום שבעלי תשובה עומדים. אין צדיקים, הם יכולים לעמוד בפניהם, הפנים שלהם. זה בעל תשובה. והעולם לא מקרב אותם עד כדי כך. לכן, כותב הרב, עוד ה', שהעולם נברא בו, הגג שלמעלה בה', העליון, זה בעלי תשובה. לפי זה מה נוגע אלינו? הוא אומר, איי, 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 איי. כך אדם שרואה את החבר שלו, שיזיק לו כל הזמן, עשו לו צרות, דיבר עליו, פגע בו, החבר הזה פגע בשנים, ועכשיו הוא רוצה לבקש סליחה ממני. תראה משה, פגעתי בך, תסלח לי, תכפר לי. מה עליי לחשוב? רגע אחד, טוב, אני סולח לו, מותרים לכם, ונגמר, ותעזוב אותי. לא, כמו שהקדוש ברוך הוא סולח לבעלי תשובה, ומקרב אותם יותר מאשר קודם, אתה צריך לאותו חבר שפגע בך, שיזיק לך שנים, שנים. אתה בא אליו עכשיו, מחבק אותו, מתייחס אליו יותר מאשר קודם. למה? הוא נקרא כמו בעל תשובה. ובעל תשובה מקרבים אותו בחזרה. איזה ניסיון עצום זה. אתה רוצה להגיד בורא עולם, תסלח לי, כן? נו, ואיך אתה לחבר שלך מתנהג? לא מידה כנגד מידה. הכתר העליון, אחד המידות של הקדוש ברוך הוא, ישוב ירחמנו. ישוב. תאמרנו מלא, תהיה איתו יחסים קרים, לא כל כך יחסים מיוחדים, לא ככה. כי תדע לך שהוא הגיע לדרגה הכי גבוהה שיש עד כדי כך. רק מה אומרת? שבעה דברים קדמו לעולם, כן? לפני שהעולם נברא, שבעה דברים קדמו לעולם. תורה, התשובה, גן עדן, גיהנום, כיסי הכבוד, בית המקדש, שמו של משיח. כן, קדמו לעולם תשובה, בורא עולם, לפני שבראת העולם. עוד כיסי הכבוד מרחב, שמה הוא נטע. מתוך הטוב לב, כביכול, החסד שלו. שאם הבני אדם יכשלו, יש אפשרות להתקרא לה בחזרה. והוא עליהם השאיר את העולם כמו שהוא בשלמות. אברהם אבינו, שהשם אמר לו שהוא הופך את סדום ועמורה, אנשים רעים וחטאים לשם מאוד. אברהם התפלל, אולי יש 50 צדיקים, 40 צדיקים, אולי 10 אפילו, היו מחפרים על כולם. בתוך העיר, עד כדי כך. אני מספר את סיפור. רבי יוחנן, היה יפה תואר ויפה מראה. יפה תואר.
יופי שלו היה כתוב כמו יופי של ירושלים, של אהבה. הוא שחה בנהר. כאן אני חושב בלימוד תורה, ופתאום, מעל הנהר למעלה, דוהר ריש לקיש. מי זה ריש לקיש? ראש הגזלנים של פעם, גברתנים, אנשים חזקים מאוד. ראש הגזלנים היה, הוא דוהר. והוא רואה בנהר איזה פנים יפות. חשב, זו פנים של אישה. בלי חוכמות, באמצע הדהירה, הוא דוהר. העיניים שלו נדלקו למקום אחר. עצה וקפץ קפיצה, חסלת באוויר, אופ, בתוך הנהר של המים. מחזיק את רבי יוחנן, הוא רואה לפניו, זה לא אישה, זה איש. רבי יוחנן רואה אותו. בן אדם שחושב כל הזמן בכל מצב על עבירות. אומר לו רבי יוחנן, הלך לאורייתא. כוחך לתורה, אתה כזה, קופץ. מתאים לך לתורה, תורה צריכה כוח, לתורה. אומר לו ריש לקיש, היופי שלך מתאים לנשים. כזה יפה, לא לגבר, לאישה מתאים. אמר לו רבי יוחנן, אם תחזור בך, תחזור בתשובה, ייתן לך את אחותי לאישה. את אחותי לאישה. אמר לו, איך היא נראית? יותר יפה ממני. הוא הסכים איתו. הסכים איתו ריש לקיש, ראש הגזלנים, לחזור בעצמו. כתוב בגמרא, ניסה לקפוץ בחזרה בנהר, הוא כבר לא לו כוח. התורה מתישה כוחו של אדם. קיבל עליו קבלה אמיתית שהוא רוצה לשבת ולהתקרב. חזר בו ריש לקיש. חזר בתשובה שלמה. נהיה חברותה של רבי יוחנן. וחזר בתשובה שהאחד מגדולי חכמי ישראל. עד כדי כך הגמרא אומרת, כשריש לקיש הולך בשוק, אחרי שחזר בתשובה, אומר בן אדם, אומר לו שלום בשוק, שלום, הוא לא אומר לכל אחד. אם היה אומר שלום לבן אדם, סימן שאדם הזה אדם כשר ונאמן, היה מקבל אשראי, הלוואה, בלי ערבים. ריש לקיש אמר לו שלום. פעם, הוא אומר שלום למישהו, הוא היה צריך לפחד על נפשו. הוא סימן אותו. היום, בעל תשובה. בואו טיפה נחשוב ביחד. רבי יוחנן, מה צריך להגיד לו? מי אתה? מה אתה? או בכלל להסתכל עליו בצורה לא מתאימה, להפך. רבי יוחנן ניסה למדנו, בכל אדם תסתכל לראות את הצד הטוב שבו, ותראה למה שיכל להגיע, מה יהיה ריש לקיש, לצדקות עצומות. אלא מה יאמר האדם, אני אחזור בתשובה, ודאי, בטח. מתי? מחר, שבוע הבא, שנה הבאה, כשאני אצא לפנסיה אולי, כל הזמן. למה שאתה בא לאכול, אתה בא לבית, איפה אוכל? אומרת אשתך, מחר יהיה אוכל, או שבוע הבא. אתה אומר, עכשיו ומיד, לא? לאכול לגוף אתה רוצה עכשיו. מה עם תשובה? על הפסוק כתוב, מפני שיבה תקום. מפני שיבה תקום, הפירוש הפשוט, אתה מגיע אדם זקן, תקום לפניו. הזוהר אומר, מפני שיבה תקום, לפני שתהיה זקן, תחזור בתשובה. מפני שיבה, לפני שתהיה סבא, שיער שיבה, תקום, תתעורר בתשובה. אל תחשוב, רגע אחד, מה אני עכשיו? אחזור בתשובה, איפה הייתי, מה הייתי, איפה העולם יקבל אותי? אני כל הזמן הייתי נמצא בעולם אחר, עולם של חושך. נתפלל בית כנסת, נתפלל. מי יסתכל עליי? מי יראה אותי? אומר הרמב״ם,
אני אגיד לכם משהו מהרמב"ם. כמה גדולה מעלת התשובה. אמש, בעבר, היה מובדל מהשם אלוקי ישראל. מובדל. לך. צועק ואינו נענה. מתפלל ולא עונים לו. עושה מצוות. תורפין בפניו, תלך. אתה לא שייך אליי. היום חזר בתשובה. מודבק בשכינה. ומודבק בשכינה. שנאמר, ואתם הדבקים בשם אלוהיכם. חיים כולכם היום. היום חזר בתשובה. מודבק בשכינה. עד כדי כך. עושה מצוות. ומקבלים אותן בנחת ובשמחה. ועוד אומר הרמב"ם, הקדוש ברוך הוא מתאווה, מתקבות תאווה, ומחכה לבעלי תשובה, שנאמר, וערבה לשם, זה ערב לשם, מנחת יהודה בירושלים, כי מעולם וכשנים קדמוניות, עד כדי כך. כמה גדולה התשובה הזאת. איך סיפור סיפור, היה פעם מלך על מדינת ספרד, מלך גדול. יש לו כל דבר, אבל מה? היה לו אוצר מיוחד, שחשוב לו יותר מכל המלכות שלו. מה היה באוצר הזה? שתי חביות של יין עתיק, יין בירושה הוא קיבל את זה. אוהו, הוא אוהב לשתות יין, וזה יין מיוחד. שומר עליו מכל משמר. לימים, אותו מלך. צריך לנסוע לחופשה, לחודשיים. לא אכפת לו מהכל. אכפת לו מהחביות יין, מי ישמור אותם. אז הוא קרא לשני שרים נאמנים, שר האוצר, שר הביטחון, אומרים, תשמעו. אני מפקיד אתכם על דבר אחד. על מה? המתכל שלי, זה השתי חביות יין. תשמרו אותם. כל אחד ישמעו על חבית אחד, ולא תנגעו בהם. זה כל החיים שלי. נפרד מהם. טוב. שר האוצר, שר הביטחון, נורדים למטה, שתי חביות, מסומן כמו שצריך. שומרים. שר האוצר, הוא יושב על זה כל הזמן. השני אמר, רגע אחד, אני לא רוצה לפתוח, רק לריח את הריח. פותח את החבית, למעלה את המכסה, עולה ריח למעלה של יין, איזה יין מיוחד. אוי, מלחיק לך להרגיש ככה עדים בראש. סגר בחזרה. ועוד יומיים, בוא נטעם קצת. אומר לו השני, מה אתה טועם? מה הוא ירגיש? חבית גדולה מאוד, טעם כוסית. איזה יין, איזה יין. והנה עוד כוסית. הוא לא יוכל להתאפק. בוא יבוא, המלך יראה לך. הוא לא ירגיש בי. כי לחצי חבית, התגבר, סגע אותה. ועד כאן. הגיע המלך. נו, דבר ראשון, מה עם היין שלי? שר האוצר אמרה לו, תסתכל, הכל שלם, חבית שלמה, לא נגעתי בה. בוא אליי, תקבל מני מתנה. נתן לו. $10,000. השר השני, שהוא שתה מהיין, אוי בבוא, מה יהיה עכשיו? כולו מבויש. המלך פותח את החבית, חצי חבית, כמורה בכלל. חיבק אותו, קירב אותו, בוא, קח פרס ממני, $100,000. שאל הראשון, אדוני המלך, אני לא נגעתי ביין. קיבלתי מתנה קטנה, הוא טעם מהיין. הוא פגם ביין. איך אתה נותן לו כפול? אמר לו, אתה לא טעמת את היין. אין חוכמה לא להשאיר אותו שלם. הוא טעם. יין משובח. והתאפק ולא גמר את החבית, מגיע לו את פרס כפול. מי שטועם את היין ומתאפק. אמרו חכמנו, אדם שטעם את היין קו יכול וחוזר בו, הוא מתגבר בגלל שהקדוש ברוך הוא רוצה. השם משתבח בו. העולם נברא מהתחלה עם תשובה. ישוב ירחמנו. בורא העולם
גם לאדם שפגם, גם לאדם שהוא קלקל, מקרב אותו בחזרה יותר מאשר השני שמעולם לא קלקל. זה המידה שבעולם. עלינו גם כן לקרב את כל אחד ואחד. אם הוא פגע בי, אם הוא הזיק לי, לא רק לסלוח לו, לתת לו חיבה, אהבת יתר, כמו שבורא עולם ישובי רחמנו. מקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד בפניהם, וגדולה תשובה שמגעת עד כיסי הכבוד. היא רצון, שנעשה רצונו כרצונו. ונשוב בתשובה שלמה, וכן יהיה רצון ונאמר אמן.